אזרחי ישראל יכולים לסמוך לדעתך על ראש הממשלה ושר הביטחון שלהם? השאלה הזאת היא שאלה מאוד כוללת. אני רוצה לומר לך שבהרבה מאוד נושאים שאינני יכול לפרט אותם כאן, שהם נעשים בהמלצה של מערכת הביטחון ובהובלה של הצבא, והם מגיעים לאישור ראש הממשלה ושר הביטחון, בדברים האלה שמובלים על ידי צה"ל ומערכות הביטחון של מדינת ישראל, אני בסוף תומך. והם לא לפרסום, הם לא מפורסמות, ואני חושב שהם... ומה שעובד הפוך, מה שמגיע מלמעלה למטה? ומה שאני שומע בתקופה האחרונה, בעיקר בסוגיה שאנחנו דנים בה עכשיו, אני חושב שההתנהלות היא בלתי אחראית. היא בלתי אחראית. אין סיבה להקריב על מזבח עצירת התוכנית הגרעין האיראנית את היחסים האסטרטגיים הקרובים ביותר שלנו עם ארצות הברית, עם מדינות אירופה, להגיע למשבר עמוק מאוד, חריף מאוד, שהוא בין מנהיגים. הוא לא בין מדינות, בוודאי לא בין האזרחים, בוודאי לא בין גורמי הביטחון של מדינת ישראל לגורמי הביטחון האמריקאים. הוא בין מנהיגים, וזה אחד המשברים העמוקים ביותר, ועיקר המשבר הוא לצורך פוליטי פנימי במדינת ישראל, עד כדי התערבות במערכת הבחירות האמריקאית. אם אני אגיד שנשמע מדבריך שאתה סומך יותר על אובמה מאשר על נתניהו, אני אתאה? אני פגשתי את אובמה לפני חודשיים וחצי בארצות הברית, בפגישה שלי עם היועץ לביטחון לאומי, תום דנילן, הוא נכנס לפגישה הזאת, נועדנו כ-40 דקות, אני שמעתי ממנו דברים מאוד מאוד מפורשים ונחרצים לגבי העמדה האמריקאית באשר לתוכנית הגרעין האיראנית. אז אתה סומך עליו יותר מאשר לנתניהו? אני מאמין לו. אני מאמין לו. אני חושב שגם שהגישה האמריקאית, כאשר תעמוד למבחן, בסופו של דבר האמריקאים, בסיוע של מדינות נוספות, יעמדו במבחן הזה. והיה ולא, שמורה למדינת ישראל הזכות, האפשרות וגם החובה לפעול לבדה. אבל איננו יכולים במחי יד אחת להסיר מסדר היום, לפרק שותפות אסטרטגית מאוד משמעותית, שקשה להסביר את כל רובדיה כאן בפני התקשורת, ואי אפשר לחשוף את הכל. אי אפשר את כל זה לעשות על מזבח הרצון לעצור את תוכנית הגרעין האיראנית, והרצון הזה הוא משותף לכל מדינות העולם המערבי. זה לא רק בעיה יהודית ובעיה של מדינת ישראל, זאת בעיה של כל העולם החופשי המערבי, כי איראן גרעינית היא פגיעה בחופש של הרבה אומות בעולם, ובוודאי בעיה קיומית למדינת ישראל.